אוקיי, אולי תוכל... אוי. שאלות. מה הם עושים כאן? ונעבור לשאלה 2. מה אתה עושה כאן? רק, טוב, אחרי התקרית שהייתה לך, מצאנו גרב שלך ובאנו הנה להחזיר אותו. אבל כשהגענו, כבר ישנת. אז ישנתי. ושינה אומרת דרך הגוף שלנו לאלה שמעצבנים אותנו, לכו כבר. אני יודע, אבל נראית כזה מתוקי. ובחוץ היה קר. אז נרדמנו, לא קרה כלום. לא קרה כלום? לא קרה כלום! אוקיי. אני אמור לשתות מהכוסות, חבל. זה לא יקרה יותר. את רוצה להגיד שעשית לי בקערה? היי, למה יש לך כזה? אפילו אין לך שפם. אוקיי, עד כאן. חשבתי שעשינו עסק אתמול בלילה. כן, עשינו עסק. ואני אמרתי שאני לא אחרוט עצים יותר. אני אמרתי שאני אבקח עליך עיניים. אני קובע מה יש לארוחת בוקר. מי צריך ארוחת בוקר? אתה יודע מה? יש לי עבודה לעשות. יפ, אני צריך ללכת העירה ולמכור את הפריג. אתה הולך וכורת לי עץ בשביל הסמרטוט הזה? הוא כמו איזה... מה אמרת? או לא. או לא! אתה לא קולט את זה. זה מוצר פשוט מהפכני. הוא ישנה את חיינו לחלוטין. והוא מאוד שימושי. תראו את זה. בגד ים לדובי. טביעות רגליים על הרצפה של אורח שלא רוצה ללכת. טוב, הפריג מתאים בדיוק לזה. אבל חכו, יש עוד. הוא עשוי כולו מיקרוסיב טבעי, ולכן הפריג סופר סופג. הוא יכול להיות גם כובע. עדיף קודם לסחוט אותו נראה לי. יופי, אתה תלבש אותו. אף אחד לא יקנה את הדבר הזה, ילד. איזה גאון. המזל הגדול כאן שאתה לא קל היד של המוצר. ווירדו. אתה מביא גיטרה? כן, יש לי ג'ינגל כאילו. הוא פצצה אחי, הוא ימכור לי את הפריג.